תימן חדר צר קטן שם היו לומדים אצל המורים הוא קורא פסוק לפי הטעמים והם אחרם בכל עוני חיו חיים לחם ניגונים וצנע כל הילדים בתורה לומדים ברוגע שולחן על רצפה יושבים ולא עשים גבר שתי נשים ככה היו חיים בביקתת חמר פשוטה חמה ככה היו חיים לחם ניגונים וצנע זפה